ויש לנו היום פגישה די מיוחדת, פגישה להעלאת קווים לדמותו של איש יקר, חביב ונפלא, שאהבנו אותו מאוד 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 מאוד. אריה רוקח. ואריה אורגד ימשיך מפה וייתן לנו וינחה אותנו בסיפור. אמן. תודה רבה. בחודש מאי לפני שנה הלך מאיתנו חבר קבוצתנו אריה רוקח היקר. ברצוני להקדיש עכשיו רגעים אחדים לזכרו. דרך אגב, נמצאות איתנו ציפי, זוגתו של אריה, וגם אחותו תמימה. אתם מיד תזהו אותם על המסך, כי בשיעור הקודם הם לא היו. אוקיי. אריה זכור לי כאדם שתמיד היה במצב רוח טוב. ובשיחות בקבוצה הוא השמיע תמיד דעות מובהקות של אהבת האדם ואהבת הארץ. הוא אוהב לספר הלצות מתובלות ביידיש ובערבית כמובן. בוודאי תזכרו איך סיפר לנו שבילדותו, אתם זוכרים, הייתה לנו פעם פגישה שאנשים סיפרו על ילדותם, הוא סיפר לנו איך הוא עזר לאביו במפעלי ים המלח, מפעלי הפוטש, ואיך הוא עבד שם בשיתוף פעולה עם הערבים שהיו מומחים לנושא, ובין השאר היה לו בשטח שם איזה חבר מוסטפא, שהוא לא ידע, אמנם ערבית באותה תקופה, כך סיפר לנו אריה, אבל הוא התיידד איתו והסתדר איתו, ואני רוצה להביא קטע קטן לזכור, זה לא יהיה באיכות טובה, כי זה צילום של צילום. אבא שלו, אני לא יכול לכתוב את זה בגרמנית, אבא שלו לא העריך אותו, הוא אמר שהוא ילד טיפש ומטומטם, יותר גרוע מילדה. אתם יודעים מה זה ילדה? יותר גרוע מילדה, ככה אבא שלו אמר, לא אני. אבא שלי זוכר, מסכן את זה בכלל לא הלך לבית ספר, הוא עבד כדי שרת אצל המשטרה הבריטית שמה, ומי שמגיע לצומד הלידו עוד יכול לראות את המשטרה הזאת עד היום. אבל מה, אני לא היו לי חברים אחרים, אז התיידדנו, אני לא ידעתי מילה ערבית, הוא לא ידע מילה עברית, אבל הסתדרנו נהדר. עכשיו יעל הלר, את רצית לומר משהו? שלום, אני מזמן לא הייתי בחוג, אני מקווה שבשבועות הקרובים אני אצטרף מחדש, כי הייתי מאוד מאוד עסוקה בימים האלה. לעניין זכרו של אריה, אני כתבתי כמה מילים ואני חושבת שהן תראינה את הפנים הרבות והיפות של אריה. את אריה הכרתי משנכנס לחבורתנו, יש לנו חבורה בחולון שנקראת החבורה החולונית, בתור אריה של ציפי. וכך התגלה איש נהדר רב פנים ותורם רבות לחבורה. קורא משיריו, מספר על ילדותו בים המלח, על החיים בקיבוץ הראל בימים ההם, על ציפורים, צפר של ממש. אהבתו הגדולה ליידיש ולבני האדם. אריה היה מפקח במשרד החינוך בנושא מניעת אלימות. בנה תוכנית אנושית מאוד וייחודית והדריך את המורים בנועם ובשכל. התנדב בער"ן והציל נשמות רבות. את צמאונו לידע לא רבה, למד תלמוד, גרמנית, כתיבה יוצרת, בעיקר שירים, וקרא וקרא. טייל רבות בארץ האהובה ובעולם, איש של חיים, של אהבה ונתינה לבני ביתו ולזרים. יהי זכרו ברוך. קשה להגיד את המשפט האחרון, כי אנחנו מדברים אליו הרבה, והוא חי בתוכי. תודה יעל. אתם יודעים, אריה כתב כמה וכמה ספרים, ספרי שירה, והוצאת הספרים כינתה אותו המשורר של פריחה מאוחרת, שבכתיבתו יש הרבה תמימות והתבוננות מפוקחת. אני רוצה לקרוא לכם את אחד השירים שלו, ויש הרבה, והיה קשה לי לבחור, כי כולם נחמדים ויפים. השיר נקרא שמור על האנשים העובדים, והוא מוקדש, לא תאמינו למי, למנקה במלון פרזידנט בלונדון. הייתה שם מנקה במלון פרזידנט, הוא הקדיש לה את השיר.
והשיר כמובן מתחיל באנגלית. Good morning, sir. Thank you, sir. זאת ההתחלה. Good morning, sir. Thank you, sir. כך בחיוך, כשהיא טובעת בסדינים ציפות וגלילי נייר. היא מברכת ועונה, היא יודעת טיפ לא תקבל. אבל אמרו לה להיות נחמדה לאורחים, והיא נחמדה. הם עוברים להם האורחים חולפים, רואים ולא רואים אותה. עונים בחצי פה, והיא בעיניים עייפות מתבוננת בהם. הו אלוהים, שמור נא על האנשים העובדים. השיר הזה נורא אופייני לכתיבה שלו, שיש בה תמיד חמלה, אהבה לזולת ונשמה טובה ויפה. ואני חושב שכך אנחנו נזכור אותו, הוא יישאר בזיכרוננו כמי שיקרין יופי נפשי, וכך נזכור אותו. עכשיו, ציפי ותמימה, אתם יכולות להישאר בשיעור אם מתחשק לכם, אנחנו עוברים עכשיו לגרמנית. אני רוצה לומר, אריה, לפני שאנחנו נפרדים, כן. שזה מאוד מרגש אותי, וזה מחמם את הלב לדעת שאתה זכרת, אני לא הרמתי לך טלפון, אתה הוא זה שיזמת והתקשרת ונכחת ובאת, ותודה תודה תודה על המחוות האלה שאתה עושה וכל הקבוצה עושה. תודה לאנשים הנפלאים, תודה ליעל, ותודה על הכל. בלב שלם, תודה גם לכם. גם אני רוצה להגיד רק שתי מילים. סוגר מזון. מה אמרת? אני אומרת, אני רוצה גם להגיד 2-3 מילים. בבקשה תמימה, המיקרופון שלך והמצלמה. תודה רבה לכם קודם כל על המחווה הזאת. אריה היה אחי היחיד והכי הכי אהוב. הכי הכי אהוב. היינו חברים מאוד מאוד טובים. לא גרנו באותה עיר כמעט אף פעם, חוץ מהילדות. ודיברנו על בסיס כמעט יומיומי, ויכולתי לפרוק כל מה שאני רוצה ולשמוע ממנו כל מה שהיה לו על הלב, אבל לא ידעתי בכמה מעגלים הוא נגע. ובשבעה, זאת אומרת, ידעתי איזה אח יש לי, אבל לא ידעתי בכמה מעגלים, ואיזה איש רב אשכולות הוא היה. וזהו, זה מה שרציתי להגיד. ואני אשאר כמה דקות ברשותכם לראות את השיעור, ואחר כך נראה. תודה רבה לכם. אוקיי, תודה גם לך. רק מילה אחת מצד האדמיניסטרציה. בבקשה, אדמיניסטרטור. אריה היה יהודי יקר, ישראלי שורשי, איש עם ערכים באמת, באמת, באמת מוצקים. הוא ידע מה הוא עושה, הוא ראה את הדברים נכוחה. בכלל היה איש עם הרבה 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 ראש על הכתפיים. חוש הומור, הסתכלות, לפעמים צינית, לפעמים מלאת קומפשן, מלאת חמלה. האיש היה יהודי יקר בקיצור, אהבתי אותו מאוד. הכרנו כשהיינו צעירים ביותר, כשהוא לימד בחוות הנוער הציוני בירושלים, ואני גדלתי שם. והיה לנו רקע משותף, ובאמת הוא היה תוספת מדהימה לקבוצה הזאת, והחסרונו מורגש כל פעם מחדש. נכון, אריה? בהחלט. באמת אנחנו מתגעגעים כל פגישה. זהו, כן. מותר לי, אני פשוט, זה מעורר את סקרנותי, באיזה מקצוע בבקשה. במערכת החינוך, הוא היה מורה, הוא היה מנחה. ציפי, תסבירי או תמימה? כן, אני אשמח. אריה היה מפקח למניעת אלימות במשרד החינוך, בשירות הפסיכולוגי ייעוצי, והוא הפליא לעשות, משום שהוא הכניס פנימה תוכניות כמו מוגנות, כמו דיאלוג מורה תלמיד, כמו גישור, כמו אחרות שרבות כוח שקיימות עד היום, וזה אני מדברת מלפני 20 שנה ויותר ולמעלה מזה. אז הוא תרם הרבה הרבה מאוד למערכת הזאת, למערכת החינוך, כשהוא היה מאוד ממוקד בנושא של
צוות, מה שנקרא staff centered, הוא היה ממוקד, הוא טיפח כוח אדם איכותי ביותר, והעמיד 6 מפקחים בכירים לתפארת מדינת ישראל, כי זה 6 מפקחים שאף מפקח לפניו, אני מאמינה גם שלא כל כך אחריו, מצמיחים אנשים לידם בלי לחשוש מתחרות ובלי שם הזה זוהרם יומעם. אז הוא באמת היה מופלא, ובאמת תודה על ההזדמנות להגיד את הדברים האלה. מגיע לו, באמת מגיע לו. תודה. תודה. אוקיי, תודה, ובמעבר חד, כמו שאומרים, meine Freunde, liebe Freundinnen, wir sind hier bei Germasum. Willkommen zu Germasum, unserer wöchentlichen deutschsprachigen Zoom-Zusammenkunft. Und wie immer zuerst Korrekturen und Ergänzungen. בפעם הקודמת העליתי כמה מילים חדשות, המילה הייתה מילה אנספרוכספול, ונדמה לי שהייתה זו מיכל שחשבה שאנספרוכספול זה מתחשב, או עם אדיבות מתחשבת. אז מיכל, את התכוונת לרוקסיכספול, זאת הייתה הטעות, החלפת את רוקסיכספול עם אנספרוכספול, ובואו נראה את שתי המילים. Also, rücksichtsvoll, זה אם מישהו מתחשב עדיף, כן? rücksichtsvoll. Und anspruchsvoll, von Anspruch, תורני יומרני. rücksichtsvoll, מתחשב, anspruchsvoll, תורני יומרני. Dann hatten wir ein paar Wörter, die wir nicht schön uns damit befasst haben. Zum Beispiel, Mufrat Erech, wir hatten abwertend das Wort Wert. Also abwerten ist Mufrat Erech und Vermögen von Vermögen, Amil Bali Cholet Kaspit. Was hatten wir? Hier wollte ich was zeigen. 2 Wörter, die nicht dieselbe Bedeutung haben, obwohl sie sehr ähnlich sind. Schaut mal. Das Wort überlegen. Es gibt 2 Formen von überlegen. Überlegen, lishkol. Ich habe es mir überlegt, ihr kennt das. Limalech bedatcha. Überleg dir das, Timalech bedatcha. Aber überlegen ist auch, es ist auf irgendwas übergelegen. Also überlegen ist auch Adif und Naale. Und Übergelegenheit, Elionut, Adifut. Von überlegen kommt Überlegung, Shema Etzem, Überlegung. Also Überlegung, Shkila, Chashiva, Yesodit, Shemishu Nimlach bedato, es ist eine Überlegung. Und Überlegen, Adif, Naale und Überlegenheit, Shema Etzem. Shema Etzem. Dann noch eine kleine Sache, das Wort vorbehalten. hatten wir, נדמה לי שאפילו לא תרגמנו את זה בזמן שקראנו את הטקסט. Der Vorbehalt זה הסתייגות או סייג, und vorbehalten לשמור לעצמך, בעיקר כשמדובר בזכויות. hat sich seine Rechte vorbehalten, שומר לעצמו את הזכויות, Rechte vorbehalten, und der Vorbehalt זאת הסתייגות. מישהו מדבר, אומר משהו ואתה לא מסכים איתו, אתה אומר, ich habe ein Vorbehalt, אני מסתייג, סייג. ואז יש כמובן הביטוי המוכר לכולנו, כל הזכויות שמורות, auf Deutsch, Entschuldigung, auf Deutsch, der Vorbehalt aller Rechte, כל הזכויות שמורות, כך אומרים את זה, unter Vorbehalt aller Rechte, כל הזכויות שמורות. Jetzt, wie immer, haben wir unsere kleine Geschichte und ein paar Wörter, die wir vielleicht vergessen haben. Ich werde sie jetzt für euch vorbringen. Was hatten wir? Ja, hier sind die paar Wörter für die kleine Geschichte. Und es geht so. Das erste ist gutheißen. Was bedeutet gutheißen? gutheißen, יש לכם פה gutheißen. כשמסתכלים על המילה הזאת, זה נדמה לך שכאילו אנגלית, שיש שם TH, כן? TH. אבל זה צירוף של gutheißen. gutheißen פירושו להסכים או לאשר. אתה אומר למישהו משהו והוא מאשר, אז אומרים, hat es gut geheißen. Es sprach gut davon oder hat es gut geheißen? Gutheißen. Dann ein Wort, ein komisches Wort auf Deutsch, das Wort Leiden und Leidenschaft. זה כאילו דבר והיפוכו, כן? שימו לב, Leiden אתם מכירים לסבול, Leiden, הפועל לסבול, und das Leiden זה סבל וייסורים.
אבל ליידנשאפט זה לגמרי לא סבל, תשוקה או תאווה. לדעתי רק פסיכולוגים יודעים להסביר את הקשר בין ליידן וליידנשאפט. למה אותו בסיס לשוני נמצא בשתי המילים שאינן זהות בכלל. Also Leiden und Leidenschaft. Jetzt kennt ihr das Wort durchbrennen. durch זה כאילו לבעור דרך משהו, אבל die Bedeutung von durchbrennen ist לברוח על רקע רומנטי. אם מישהו רוצה להתחתן, הוא יודע שהוריו לא אוהבים את בן הזוג שלו, הוא בורח מן העיר או מן הארץ לצורך להיות עם בן הזוג, זה נקרא בגרמנית durchbrennen. durchbrennen זה לברוח עם בן או בת הזוג. Jetzt das Wort Vorahnung. Ahnen, אתם יודעים לנחש, Vorahnung, להרגיש את הבאות, לנחש. Vorahnung. Noch zwei Wörter und dann sind wir, okay, gutheißen hatten wir schon gehabt. Hier, schaut mal, verspüren. Verspüren זה לחוש, להרגיש. gutheißen לאשר, das hatten wir schon gehabt. Jetzt, זה די מסקרן לדעת למה תמיד בגרמנית יש מילים שמוסיפים להם את הפרפיקס הזה, נניח verspüren, שגם spüren זה למעשה לחוש להרגיש. אז אני החלטתי להנצין איזה קצת להתעניין בדבר הזה. אתם יודעים, יש פורום באינטרנט, פורום שנקרא וורט רפרנס פורום. שם משתתפים מורים לגרמנית ברמות שונות, בעיקר דוקטורים ופרופסורים, ואני שלחתי להם את השאלה, כתבתי, ich möchte gerne wissen, was der Unterschied ist zwischen ein Gefühl spüren und ein Gefühl verspüren. והתשובה שקיבלתי היא כזאת, זה לא אותו דבר. כלומר, מי שחושב שאפשר להחליף spüren ב-verspüren, זה לא כך. ובכן, הם כתבו ככה, als grobe Faustregel, אתם יודעים מה זה Faustregel? אנחנו אומרים כלל אצבע או כלל הבוהן, כן? Faustregel. Als grobe Faustregel für den Sprachgebrauch gilt, eigene Gefühle verspürt man. Man empfindet sie, fühlt sie. Fremde Gefühle spürt man. Man nimmt sie wahr. זאת אומרת, אם מדובר בתחושה עצמית שלך, זה יהיה verspüren. Ich verspüre mein Gefühl. אבל אם זה Gefühl של מישהו אחר, אז fremde Gefühle spürt man. Man nimmt sie wahr. עכשיו יש כמה דוגמאות, ein paar Beispiele bitte. Ich spüre, dass Petra mich nicht mag. Ich spüre. Ich spüre, dass Heinz misstrauisch ist. Ich spüre, dass Otto mich gleich überraschen wird. Ich spüre ihre Berührungen. Ich spüre ihre Angst. Aber, לעומת זאת, ich verspüre den Wunsch, dich zu berühren. אומר גבר לאישה. Ich verspüre keinerlei Lust, hier zu bleiben. Ich verspüre wenig Furcht. oder ich verspüre großen Durst. ובכן, תחושה שאתה חש מעצמך, על עצמך, זה verspüren, ואם זה שאתה חש שמישהו אחר מקרין עליך את התחושה הזאת, אז זה spüren. אריה, אתה יכול לחזור על השם של האתר? בוודאי. האתר קרוי, טוב, אני לא מוצא את הנייר שלי, אבל אני זוכר את זה בעל פה, וורט רפרנס פורום. וורט רפרנס פורום. עכשיו אתה יכול לשאול כל שאלה שעולה על דעתך, בגרמנית, ולקבל תשובה, ואתה יודע, תשובה של מומחים. הם אפילו חותמים בשמם. בדרך כלל זה דוקטור משהו, יכול להיות גם פרופסור. אז העובדה שבגרמניה השכלה גבוהה עולה מעט כסף, שאתה יכול ללמוד באוניברסיטאות משובחות בתשלום נמוך, גורמת לכך שההליכה לאוניברסיטאות והחינוך הגבוה הוא כמעט מובן מאליו. זאת אומרת, לא כמו כאן שזה איזשהו לוקסוס. שם זה מובן מאליו שאתה הולך ולומד באוניברסיטה. לכן גם יש רמה ממוצעת של השכלה מאוד גבוהה. Jetzt kommen wir zur Geschichte. Hört mal. Ein Vater, der am Schlafzimmer seines Sohnes vorbeiging, war erstaunt, als er sah, dass das Bett schön gemacht und alles aufgeräumt war. Dann sah er einen Briefumschlag, der gut sichtbar auf dem Kissen lag. Er war an Papa adressiert. Mit der schlimmsten Vorahnung öffnete er den Umschlag
und las den Brief mit zitternden Händen. Lieber Papa, mit großem Bedauern und Kummer schreibe ich dir. Ich musste mit meiner neuen Freundin durchbrennen, um eine Szene mit Mama und dir zu vermeiden. Bei Annemarie habe ich echte Leidenschaft verspürt und sie ist so nett, aber ich wusste, dass du sie wegen ihrer Piercings, Tattoos, engen Motorradklamotten und weil sie viel älter ist als ich, nicht gutheißen würdest. Aber es ist nicht nur die Leidenschaft, Papa. Annemarie ist schwanger. Sie sagte, wir werden sehr glücklich sein. In der Zwischenzeit sollten wir beten, dass die Wissenschaft ein Heilmittel für AIDS findet, damit es Annemarie wieder besser geht. Sie hat es wirklich verdient. Mach dir keine Sorgen, Papa. Ich bin 15 und weiß genau, wie ich auf mich aufpassen muss. Eines Tages werde ich sicher wiederkommen, um dich zu besuchen, damit du deine Enkelkinder kennenlernen kannst. In Liebe, dein Sohn Johannes. PS. אתם יודעים מה זה PS? הערה שנכתבת בסוף. PS, Postskriptum זה נקרא. PS, Papa, nichts von dem oben Gesagten ist wahr. Ich bin bei Hans zu Hause. Ich wollte dich nur daran erinnern, dass es im Leben schlimmere Dinge gibt als das Schulzeugnis, das auf dem Küchentisch liegt. Bitte ruf an, wenn ich sicher nach Hause kommen darf. Das ist die Geschichte. יאיר זקס, אתה לא אהבת את זה. תקרא עוד הפעם את ההסבר שלו לאבא, שזה לא מה שהיה. הוא כותב לאבא שלו בסוף הסיפור, הוא אומר ככה, nichts von dem oben Gesagten ist wahr. שום דבר מהאמור לאל הוא נכון. כל מה שהוא הפתיע אותו זה שטויות. הוא כותב לו ככה, ich bin bei Hans zu Hause, הוא בכלל אצל חבר בבית, לא עזב את הארץ, לא שום דבר. אין לו בכלל חברה. Ich wollte dich nur daran erinnern, dass es im Leben schlimmere Dinge gibt als das Schulzeugnis, das auf dem Küchentisch liegt. Bitte ruf an, wenn ich sicher nach Hause kommen kann. Ja. Okay. תודה. Wer wollte was sagen? Jair, ich glaube, du wolltest was sagen. לא, בתשובה לשאלתך, אני יכול רק לצטט את אמא שלי המנוחה, מצחיק מאוד. מצחיק מאוד? מצחיק מאוד. עכשיו אתה חיכית לאחותך נעמי. ככה זה נשמע לי. אגב, דרישת שלום חמה באותה הזדמנות. תודה רבה. להשיב. Also, wer wird uns das kurz wieder Ja, רון דוד, du möchtest das יש wieder... חדש ממנואל אלפרין. עזוב את הדברים האלה, רון, תתייחס רק לחומר שבו אנו עוסקים. עזוב את הדברים האלה ברקע. אתה יכול להתקשר אליי בטלפון, נדבר על ימין ושמאל. Also, Michael Salzmann, möchtest du die Geschichte in Kürze bitte wiedergeben? נזכרת בי? Bitte? אני אומרת, נזכרת שאני קיימת, יפה. erzählen die ganze Geschichte? Ja, in Kürze. Die יכולה לדבר על הפרטים שנראים לך מיותרים. Das Wichtigste. Ein Vater kommt in sein Sohns Zimmer und er sieht, das Bett ist so gut, als ob keiner dort geschlafen hat. Alles ist in Ordnung. Und dann hat er gesehen, dass auf dem Tisch liegt ein Brief und er macht den auf und dann liest er, dass sein Sohn schreibt ihm, dass er mit einer Freundin, neue Freundin, die ist viel älter als er und sie ist auch schwanger. Und er weiß, dass seine Eltern werden sie nicht akzeptieren
und darum ist er von zu Hause weggelaufen. durchgebrannt. תזכרי את המילה דורשברנן, זה מה שכדאי ללמוד מן הקטע הזה. דורשברנן זה להימלט מן המקום. Ja, er ist durchgebrannt von seinen Eltern und dort sagt man auch, dass er eigentlich nur 15 Jahre alt ist, also ist noch ein halbes Kind. Und er sagt, ich werde sicher mal zurückkommen zu euch. Eines Tages. Eines Tages und euch vorstellen, eure Enkelkinder. Und dann unten schreibt er. Er hat auch erwähnt, dass seine Freundin nicht nur schwanger ist, sie hat auch AIDS. Ja, vielleicht kann man was finden, dass man sie ein Heilmittel helfen kann. Und dann schreibt er noch wie hast du das genannt? nicht כך... PS. PS. בעברית אנחנו אומרים נכתב בסוף או נזכרתי בסוף או משהו כזה, אז זה בא מלטינית, ה-PS זה פוסט-סקריפטום. Schreibt er, alles was ich dir oben geschrieben habe, ist nicht wahr, aber ich wollte, dass du siehst, es gibt viel schlimmere Sachen als mein Zeugnis, die im Küchen auf dem Tisch liegt. בדיוק, ganz genau. Aber אתה יודע, es gibt einen Witz, ein Junge kommt nach Hause und das ganze Zeugnis, לא מספיק, לא מספיק, לא מספיק, und nur in Singen hat er gekriegt מצוין. In was hat er מצוין bekommen? Bei Simra. Sagt dein Vater, du singst noch? Mit so einem Zeugnis singst du noch? זה בדיחה ישנה. Ja, hast du noch Kraft zu singen, jetzt mit dem Zeugnis? Okay, Jael Heller, möchtest du die Geschichte in kürzer wiedergeben? Bitte. Dein Mikrofon ist gesperrt. לא שומעים אותך, אבל רואים הבעות פנים שאומרות בשום אופן לא. Ja, heute bin ich ein Gästin, ja, so sagt man. Eine Gäst. Ein Gast. Ein Gast. Für eine Frau und für einen Mann, Gast? Ich habe niemals gehört Gästin, man sagt Gast, sie ist aus Gast. גסט, אין איזה מין, זה גסט, את אורחת, את במצב של אירוח. לא, ואני משפרת את הגרמנית ומכניסה להם את העברית. גסט, גסטה. Also die Pluralform von Gast ist natürlich Gäste. Gästin, vielleicht kann man Gästin sagen, aber ich habe es nicht gehört. Man sagt Gast, du bist zu Gast zu Hause oder wo. Also als Gast möchtest du das nicht geben. Vielleicht wird uns Esther Les die Geschichte wieder erzählen. Ein Vater ging bei seinem Sohns Zimmer. Schlafzimmer, ja. Es ist das Schlafzimmer seines Sohnes. Seines Sohnes Zimmer und sieht, das Bett ist sehr gut, sieht sehr gut aus und es aufgeräumt. Das richtige Wort ist aufgeräumt. Herr Kohl, das Bett ist ausgeräumt. Das Bett ist ausgeräumt und es liegt ein Umschlag mit eröffnet das ein Brief. Und sein Sohn schrieb, dass er hat erlaubt, wie sagt man in Deutsch erlaubt? Durchbrennen. Er hat durchgerannt mit seinem... Durchbrennen. Er brannte durch oder hat gebrannt. Brennen. Er brannte durch mit seinen Freunden. Die Freundin ist... Freundin. Die Freundin ist älter und schwanger und AIDS-krank. Und sie hat auch AIDS. Sie hat auch AIDS. Oder leidet unter AIDS. Leidet an AIDS, sagt man. Leidet an AIDS und der Sohn ist 15 Jahre alt und er sagt, ich hoffe, dass
Jahre später werde ich mit meinen Kindern, deine älteren Kindern kommen und es wird okay. Dann schreibt er PS, unten im Brief, unten PS, alles, was ist oben geschrieben, ist falsch, es ist nicht richtig. Ich bin bei meinem Freund auf dem Tisch von der Küche liegt das Theodor. Zeugnis, Schulzeugnis. Mein Schulzeugnis, und ich hoffe, dass du verstehst, mein Vater versteht, dass das ist nicht das erste Sache, was kann passieren. Es gibt schlimmere Sachen als das Zeugnis. Es gibt schlimmere Sachen als das Zeugnis. Ich verstehe, dass das Zeugnis ist nicht so gut. Ja, richtig. Schön. Okay. Was machen wir jetzt weiter? Vielleicht will jemand noch die Geschichte, Ron David, אולי אתה תנסה? רון הוא מדבר בטלפון. רות. Die Geschichte in Kürze. רות, die einzige רות heute bist du, ja. את מחפשת רות אחרת, אבל אין, לא תמצאי. Entschuldigung, kann ich nicht. Ich habe hier eine Putzfrau und sie macht sehr viel Lärm. Was hast du? Eine Putzfrau hier. אתם הבנתם מה יש לה? Putzfrau, עוזרת בית. פוצדאמה. Putzfrau. Und sie macht sehr viel Lärm. Dann kann ich nicht sprechen. Entschuldigung. יש משימות אחרות יותר חשובות, אני מסכים איתך. So. Jetzt machen wir eine kleine Auffrischung vom Gedächtnis. Sachen, die wir in der Vergangenheit schon 10-mal gesehen haben, aber man vergisst. Und es lohnt sich ab und zu mal eine Auffrischung zu gehen. Also eine allgemeine Wiederholung. Schaut mal hier. 2 Wörter, das sind Synonymen. אלה מילים נרדפות. erwischen und ertappen. Genau dieselbe Bedeutung. אבל יש ביטוי יפה, לתפוס מישהו על חם, זה auf frischer Tat ertappen. So sagt man, לתפוס מישהו, אתה תופס מישהו בשעת מעשה, auf frischer Tat ertappen. Jetzt hier, schwelgen. schwelgen זה לעשות כיף, להתענג, ליהנות, schwelgen. Und gelinde gesagt, זה בלשון המעטה. אתם יודעים מה זה לשון המעטה? Auf Deutsch sagt man, gelinde gesagt. Jetzt der Stand. זה מהר מדי, אריה. אם אתה יכול לחזור על המילים הקודמות, כי אני רושמת לי. bitte. Ja, danke. schwelgen, ליהנות, להתענג. schwelgen. Und gelinde gesagt, זה ביטוי בלשון המעטה. gelinde gesagt. כן, תודה. גלינדה פירושו שהקטנת את זה, עשית את זה יותר צפוף. Jetzt der Stand im Da kennt ihr natürlich, ein sehr bekanntes Wort, aber שימו לב לביטוי, auf den neuesten Stand bringen, זה לעדכן. אם רוצים להגיד שמישהו שכלל את המכונית שלו, או משהו כזה, הוסיף אביזרים מודרניים, hat sein Auto auf den neuesten Stand gebracht. auf dem neuesten Stand bringen, לעדכן. עכשיו יש לנו שתי מילים שכידוע התוספת של האות R, שטייגן לעלות, אבל אם אנחנו מוסיפים את ה-R לפני ה-N, שטייגן, פירושו להעלות, או להגביר, או להרבות. למשל, את הווליום של רמקול זה שטייגן. Die Lautstärke steigern, dass es lauter wird, das heißt steigern. Und steigen זה פשוט לעלות. עכשיו יש מילה שלמדנו פעם, שיש איתה ביטוי יפה, also Strenge und Strang, זה חבלים או מסילות, aber über die Stränge schlagen,
זה להתפרע, לפרוק עול. Er schlagt über die Stränge, הוא פורק עול, הוא מתפרע. über die Stränge schlagen, כאילו להכות מעבר לחבלים. לרדת מהפסים. לחצות? כן, כן. לחצות את הקווים. לחצות את הקווים. לרדת מהקווים בלשון הנוער, לרדת מהפס. נכון, אנחנו בעברית אומרים ירד מהפסים. פרנגן זה להתנוסס, כן? אבל להוקיע זה אנפרנגן. כלומר, להתנוסס פרנגן במובן חיובי או נויטרלי, פרנגן. אבל אם מדברים על שלילה של מישהו, wurde angeprangt. Anprangern, להוקיע. Der Pranger, עמוד הקלון, der Pranger. Und an den Pranger stellen, זה להוקיע מישהו, כאילו לשים אותו בעמוד הקלון. wurde an den Pranger gestellt. An den Pranger stellen, להוקיע. מה יש מיוחד במילה הזאת? יש המילה aufregung, היא קצת בעייתית, כי היא גם מתארת דברים טובים וגם רעים. אם אתה מתרגש ממשהו, במובן החיובי, הטוב של המילה, זה aufregung. אבל אתה יכול גם להתעצבן מאוד על משהו לא טוב, גם זה יהיה aufregung. אז ich wurde aufgeregt, ich war sehr aufgeregt, זה או התרגשתי ממשהו חיובי, או שהתעצבנתי ומישהו הכעיס אותי, auch dann sagt man, ich wurde aufgeregt, ich war Aufregung. Wir kommen zur letzten hier, ja, das hier. Ehrgeizig, אדם שרודף כבוד, שאפתני, ist ehrgeizig, ehrgeizig. ואז יש מקצוע חדש בעולם, נדמה לי שהוא קיים כבר הרבה זמן, אבל בארץ הוא די של המאה ה-20, מיישב סכסוכים, מפשר, שטרייטשליכטר. לרוב אלה עורכי דין שמתפרנסים מזה לא רע. אנשים מתקוטטים ויש תמיד מישהו שנהנה. השלישי נהנה, השטרייטשליכטר נהנה מהסכסוך, כי הוא מיישב את הסכסוך, מפשר, וכמובן מקבל את שכרו. Jetzt, ja, wir werden jetzt, wir gehen zum Lesen. Was lesen wir? Ja, wir haben die Geschichte der אריאל, Ja, bitte. שטרייטשטולץ וגפרורים, זה לא קשור, זה לא נשמע דומה? לא, אתה מדבר על שטרייכהölzer, וזה, שים לב, שטרייט. שטרייכהölzer זה משום שעושים את התנועה הזאת עם העץ, כן? שטרייכן, רישום. הפעולה הזאת שאתה עושה כשאתה מדליק גפרור, זה נקרא שטרייך. שטרייכן זה גם לנגן בכינור, לנגן בכלי מיתרים. שטרייך אינסטרומנט, כי אתה מעביר בצורה כזאת את הקשת. אבל המילה ששמענו אותה פה עכשיו שהיינו, זה שטרייט שליכטר, לא שטרייך, זה שטרייט שליכטר. גפרור זה שטרייכהולץ, ואילו זה שטרייט שליכטר, משהו אחר לגמרי. שטרייכן זה גם ללטף, שזה מה שעושה הכנר למיתרים שבידיו. נכון. שטרייכן, אנחנו מלטפים גם את חתול המחמד שלנו. נכון מאוד. כותבים אותו. המילה שטרייש נדמה לי שפעם נקטשנו לה כמה דקות. כותבים אותו דבר? שטריישן? כותבים אותו דבר? כן, כותבים אותו דבר. אותה מילה, שטריישן, זה ללטף, להעביר בצורה כזאת, לנגן בכינור, לפרוט. שטריישן זה לפרוט לא. לא, לפרוט על כינור. טכנית זה לא פריטה, כן, טוב, לא חשוב. סטריישן זה לא ללטף משהו? גם ללטף, אולי, כן, כן, גם ללטף. שטריישן. זה כמו סטרייק באנגלית. כן, כן. האסוציאציה לאנגלית עוזרת לי. סטרייש זה גם קונס. ביטה, אריה ברוסלם, אז פלטוס ולדיים? סטרייש זה גם קונס. נכון, נכון מאוד, סליחה. כן, סליחה, הזכרתי לא מזמן את טיל אוילנשפיגלס לוסטיגה שטריישה, התעלולים של טיל אוילנשפיגלס. מעשה השוערות, כן.
יש גם ביטוי בובנשטרייך, כלומר, אם ילד עושה ילדים, בובנשטרייך יכול גם מבוגר לעשות, אבל בובנשטרייך שפירושו תעלולים או מעשה קונדס, זאת המילה בעברית. Jetzt gehen wir zum Text, ihr wisst doch die Geschichte der Jekes und ihrer Bedeutung. Bitte? Ja. חברים, die Geschichte der Deutschen, habt ihr den Text vor sich? הפעם הקודמת קראנו עד האוסטרייכיש. מתחילים עמוד 9. נכון מאוד, אנחנו עכשיו צריכים להמשיך בעמוד 9. 8. Der damalige Konflikt zwischen den dominierenden polnischen Juden, כל הפסקה הזאת עונה בדיוק על מה שדיברנו, על הקונפליקט בין יהודים מפולין ליהודים מגרמניה. יקס מול פולקים, יקס מול פולנים. הטקסט מסביר את זה יפה מאוד. ביטל. jetzt. Danny Rothstein, hast du den Text für dich? Ich habe den Text, aber ich habe gesagt, um 11:15 muss ich gehen. Okay, dann, vielleicht nächste Woche. nächste Woche, בסדר גמור, אני רושם אותך. תודה לך, להתראות. Vielen Dank. Gabi Diamant, vielleicht wirst du lesen? Mikrofon öffnen bitte, Gabi. מהמיקרופון gesperrt. גבי, מה קורה למיקרופון שלך? הוא מסתובב להיפתח? גבי, אני לא יכול לפתוח את המיקרופון עם כל הרצון הטוב. לא, גבי, אתה לא מצליח לפתוח את המיקרופון? Ruth, möchtest du lesen? לא, nächste Mal. יעל הלאה? אתה רוצה שאני אקרא? בטח, את משלמת את כל הכנסות שהצטרכת. את כל הכנסות, כן, אבל זה יהיה גמגומי, כי רציתי לחזור על זה, אבל לא הספקתי. את עצמך אמרת שלא השתתפת כמה וכמה פעמים, אז הנה יש כנסות. אבל ביררתי לאן הגעתם ורציתי להכין את עצמי, לא לגמגם, אבל לא הספקתי. בואי נשמע, למה ליגי קונפליקט? עוד פנסיה אחת אני צריכה לצאת. Jugendlichen wurden, ja, את מתחילה במילים... Seite 8, ja? לא, der damalige Konflikt zwischen dominierenden polnischen Juden. Das ist schon... Ja, ich bin da. Okay. Der damalige Konflikt zwischen den dominierenden polnischen Juden und den deutschen Juden würde aus, sagt man nicht Europa, wie sagt man? Europa. Wurden nach aus Israel Europa importiert. Ja. Die Kluft. Was ist das Kluft? Kluft ist Paar. Paar, aha. Die Kluft und die Rivalität zwischen den Ostjuden und den zentraleuropäischen Juden hatte sich dort schon im 19. Jahrhundert entwickelt. Basierend auf sehr unterschiedlichen Mentalitäten und auf bestimmten Überlegenheit Gefühlen. Überlegenheitsgefühlen. מילה כזאת קצרה. Überlegenheit Gefühlen.
Seitens der deutschen Juden. seitens, לא לוותר על אף אות. seitens der deutschen Juden. בואי תקריא את זה עוד פעם, את הפסקה הזאת פעם נוספת. Okay. Der damalige Konflikt zwischen den dominierenden polnischen Juden und den deutschen Juden wurde aus Europa nach Israel. יעל, להקפיד אירופה, לא אירופה. קשה לי, אירופה. אירופה. זה באמת אוי. אוי אירופה, בדיוק, זה יעזור, האוי הזה. אוי nach Israel importiert. Die Kluft und die Rivalität zwischen den Ostjuden und den zentraleuropäischen Juden hatte sich dort schon im 19. Jahrhundert entwickelt. אוקיי, בואי נתרגם ואז נמשיך לקרוא. אוקיי. הקונפליקט או הפער בין... לא, הקונפליקט, כן. איך נגיד קונפליקט בעברית? עימות. העימות בין יהודי פולין ליהודי גרמניה. לא, זה יהודי פולין הדומינירנדן. המרובים יותר, השתלטנים יותר. השתלטנים, בדיוק. השתלטנים. השתלטנים. כן. והיהודים הגרמנים מאירופה הביאו את זה לישראל. זאת אומרת, את הקונפליקט הזה, את העימות הזה, הביאו גם לישראל. נכון. והפער, ריבליטט. ריבליטט זה יריבות. יריבות. ריבליטט. והפער והיריבות ביניהם, ובין היהודי מזרח אירופה, התחילה למעשה התחילה להתפתח עוד במאה ה-19. יפה. מה, להמשיך? כן, להמשיך לקרוא. שוברת על הלשון. הפעם נסגר לך המיקרופון, מה קרה? מה, אצלי? לא, בסדר. אני לא יודעת לקרוא את המילה, בזירנט? איך לקרוא את זה? ווסטיסטו, אני חושב שאתה עומד במקום הנכון. 1, 2, 3, 4. שורה רביעית. בפרדה ראיה. Shura 4, Jahrhundert entwickelt, basiert auf die Mentalitäten. Basiert auf sehr unterschiedlichen Mentalitäten und auf bestimmten Überlegenheitsgefühle seitens der deutschen Juden. Seitens der deutschen Juden. כן. המקור של הקונפליקט, של העימות, הוא קשור במנטליות השונה, ובתפיסות עולם, אני חושבת, לא? Überlegenheitsgefühlen זה חשיבה או רגשות חשיבה, זה ממש ביטוי שלא הייתי מתרגם אותו, אבל אנחנו מבינים אותו. Überlegen זה חשיבה, Überlegen, und Überlegenheit, מחשבות, Überlegenheitsgefühle, תחושות של חשיבה. אנחנו יודעים שהיקס חושבים אחרת מהפולנים. כן, ראש אחר, כן, בהחלט. זה מעניין לחיות עם שניים כאלה. למי זה קרה? לי. וזה אני יכולה להסביר בדיוק מה ההבדל.
רואה כמה אנחנו יכולים להזדהות עם הטקסט של פרופסור גרייס. ממש, ממש. אבל לפעמים אנחנו דווקא מסתייגים, כל אחד חי את זה שונה. אחרת, כן. Weiterlesen, jetzt wird vielleicht Gabi Diamant. No, הולך. אריה ברוכסלה, Ja. möchtest du lesen? Ja, gerne. Eine entscheidende Rolle spielte die unterschiedliche Anschauung. Eine entscheidende Rolle spielte die unterschiedliche Anschauung der eigenen Nationalidentität. Die deutschen Juden wollten integriert und assimiliert, das heißt deutsch sein, während sich die polnischen Juden als polnische Juden und nicht als Polen definieren. ממש. Weiter, ja, noch ein paar Zeilen. In Israel setzte sich diese Rivalität fort, aber unter anderen Vorzeichen. Denn hier hatten die bereits seit Jahrzehnten ansässigen Ostjuden eine Vorherrschaft aufgebaut. Die osteuropäischen Juden hatten die verantwortliche Position inne, Gesetze zu schreiben und לא שומעים. Arje, du hast dich vom Mikrofon entfernt. Ja, jetzt hört man. Ja, man hört die ganze Zeit, das war ein bisschen weit und schwach. Diese Position inne, Gesetze geschrieben und über die Normen entschieden. כדאי להתקדם כבר, לא להתחיל עוד פעם לקרוא. לא, להמשיך, לא, עוד פעם להמשיך. Der gesetzliche Status, den die Jägers in Deutschland inne hatten, war aber in Deutschland obsolet. In Israel war es obsolet. Nicht in Deutschland, in Israel. Es war obsolet in Israel, nicht in Deutschland. Okay, weiter. Weiterlesen was. Beispielsweise mussten sie oft ihren Beruf wechseln und weniger angesehene und lukrative Tätigkeiten ausüben, um zu überleben. Darüber hinaus litten sie daran, einer von Ostjudentum geprägten politischen Leitung zu unterstehen, was ihren Stolz sehr verletzte. Jetzt werden wir es übersetzen, ja. Übersetzen? Ja. Material. Wo hast du angefangen? Dort wirst du wieder jetzt übersetzen vom Platz, wo du angefangen hast. Wo war das? Eine entscheidende. Nisham. Eine entscheidende? Okay, bitte. Hast du es gefunden, Ariel? Die europäischen Juden, nein? Von dort. Die osteuropäischen Juden. Ja, okay. osteuropäischen Juden, היהודים ממזרח אירופה, היה להם תפקידים אחראיים, שהיה תפקידים אחראיים, כתבו משפטים והחליטה על נורמות. כתבו חוקים, גזצה זה חוקים. על נורמות, לא? גזצה חוקים. כן. המעמד החברתי, המעמד החברתי שהיגס שהיה להם המעמד החברתי שהיה להם בגרמניה מיושן. בישראל הוא היה מיושן, כן, הוא היה כמי שעבד עליו הכלח. אובסולט זה מיושן. לדוגמה, היו צריכים לעתים קרובות להחליף מקצוע, נכון, לעסוק בעבודות פחות עממיות. Weniger angesehene. Was ist angesehene Arbeit? Eine angesehen פירושו רב יוקרה. משהו שיש פה יוקרה. Es ist angesehen, זה יוקרתי.
nicht angesehene Tätigkeiten ausübt, על מנת לשרוד. Kennt ihr das Wort lukrativ? לוקרסיב, שיש בו הרבה כסף. עממי, לא? עממי משהו. שיש בו הרבה כסף. מה? לוקרטיב זה של עתיר ממון. כן. יש בו הרבה כסף. כן. אם אני עובד במשהו לוקרטיבי, זאת אומרת אני מרוויח טוב. weiter. הם סבלו... zu überleben, כדי לשרוד. zu überleben, כדי לשרוד. תראו בגנב מצידרן. הם סבלו בכך שהם היו בהשפעה של שהיא יותר שהיא נוסתה אולי מיהדות אריה, תתרגם darüber hinaus litten sie daran. מעבר לכך הם סבלו. ממה הם סבלו? Einer von Ostjudentum geprägten politischen Leitung zu unterstehen. פוליטית. וזה מאוד נפגע בכבוד שלהם. שטולץ verletzte. פגע בכבודם. גרמנית אומרים פצע את כבודם. בעברית אנחנו לא אומרים פה לפצוע. בגרמנית אם פוגעים בכבוד man verletzt die Stolz. הגאווה. שטולץ זה גאווה, זה לא כבוד. אז זה פגע את es verletzte die Stolz. Jetzt, wer wird jetzt weiterlesen von in Israel fanden sie sich inmitten SLS. Nein, ich habe es nicht gedruckt. Du hast es nicht gedruckt, okay. לא נותר לנו. מה פירוש המילה ישראל אובזולט? אובסולט. אובסולט זה משהו שעבד עליו הכלח. ישן, מיושן, התיישן. באנגלית קיימת המילה אובסוליט, אותה מילה. זה מתחיל ביוונית המילים האלה. אוקיי, אז אנחנו נמצאים פה רגע, in ישראל fanden sie. אולי, את מוכנה לקרוא מן המחתרת? סליחה, אני פשוט חוזרת אחרי הפסקה ארוכה ואני עוד לא חזרתי לעניין. אוקיי. אם מותר לי להעיר לגבי גדעון גרייף? בוודאי, אנחנו כל הזמן מתגנים אותו על אש קטנה. כי בהקראה עיינתי בבית אריאלה בספר שהוא כתב על אושוויץ בהקשר של יהדות יוון. כן. הוא מתאר תולדות ניצול יווני שהגיע לאושוויץ כילד בן 15 ועבר את זה טוב מאוד, אפרופו החיים בשבי, והוא מציין משהו שבאופן עמום כולנו יודעים, שליהדות יוון היה הרבה יותר קשה מאשר לאחרים, כי הם לא דיברו יידיש. הם לא הבינו מה רוצים, הם לא יכלו להסתדר במערכת, בעיקר בגלל גם השפה, וגם כל המזג והמנטליות שהיו שונים לגמרי מכלל היהודים ששהו שם. מאוד מעניין, אני חושבת שהם כמעט כולם נספו, כמעט לא שרדו מהם, וזו שואה שלא כל כך הוכרה כאן בארץ. זהו. זה מעניין. בואו בדקות הבאות שנותרו לנו נחזור על איזה אימון קטן. אם אתה כועס סימן שאתה חי בעבר, אם אתה מודאג סימן שאתה חי בעתיד, ואם אתה רגוע סימן שאתה ישן. איך זה בגרמנית? ביטה? אם אתה כועס סימן שאתה חי בעבר. Wenn du wütend bist, lebst du in Vergangenheit. Ist es ein Zeichen, dass du in der Vergangenheit lebst?
ist es ein Zeichen, dass du in Vergangenheit lebst. Wenn du dir Sorgen machst, Wenn du dir Sorgen machst, ist es ein Zeichen, dass du lebst in Zukunft, dass du in der Zukunft lebst. Und wenn du beruhigt bist, heißt es, du schläfst. das heißt, ganz genau. רון דוד, תן לנו את זה. זה כמו הממשלה. אבל תן לנו את זה בגרמנית. Wenn du wütend bist, bitte. Ist es ein Zeichen, dass... אולי? כן, רון, אני איתך. מה שלך? השמיעה שלי לא טובה ברמקולים האלה, ואני... קשה לי נורא עם השמיעה, סליחה שאני כזה. אוקיי, בסדר. יעל הלר, kennst du das, wenn du wütend bist? Ist es ein Zeichen, dass du in der Vergangenheit lebst? יעל הלר? מה לעשות עם זה? להגיד את זה בגרמנית. להגיד את זה בגרמנית. אנחנו כבר מתרגלים את זה כל הזמן, אנחנו עושים מה שנקרא Sprechübung. Ja, das ist sehr wichtig. Für mich sowieso. Ja. לא לדבר בלי הצבעה, רון, רק בהצבעה, ביטה. יעל הלר, wenn du wütend bist, dann ist wenn du wütend bist, das heißt, dass du lebst, dass du in der Vergangenheit lebst. Ja, Vergangenheit lebst, ja. Vergangenheit. Wenn du dir Sorgen תמיד בסוף, אני צריכה לזכור. wenn du dir Sorgen machst, wenn du dir Sorgen machst, dann ist es ein Zeichen, das Zeichen, dass du lebst in der Zukunft. Dass du in der Zukunft lebst. תמיד בסוף, זה מכת לשון שלי. Ja, und wenn du beruhigt bist, Zeichen, dann ist es ein Zeichen, dass du schläfst. Dass du schläfst. Jetzt mal, תני לנו את הכל מסודר. Wenn du wütend bist, dann ist es ein Zeichen, dass du in der Vergangenheit lebst. Ja. Wenn du dir Sorgen machst, תחזרי על זה. Wenn du dir Sorgen machst, das heißt, dass du in der Zukunft lebst. Und wenn du bist ruhig bist, das Zeichen, dass du schläfst. ganz genau. אני חושב שאנחנו... יאיר sagst, du bist jetzt dran. bitte יאיר. רק למשפט הזה אני הייתי מציע, אין לי מילה עברית לסטרימליינינג, אני יודע, הייתי מקצר, dann ist das der Zeichen, dass du, לדעתי אפשר לומר את זה, bist du wütend, so lebst du in der Vergangenheit. אפשר לומר גם כך, בצורה תמציתית, זה יפה, אבל בלימוד גרמנית עדיף בצורה ארוכה. Ich bin ein bisschen heiser wie immer. Ein Moment, שלא תשמעו אותי צורח. Also, אני רואה כבר את מנטה. מעניין, אריה, כשאתה קורא שירה, חוזרת לך הרייש הרוסית של פעם. כן, זה יכול להיות, זה אוטומטי. כן, זה היותר התימנית מהרוסית. מי שהיה קרוב לענייני רדיו בימים הרחוקים ההם, כן. אני אגיד לכם, זאת מחלה של כל חניכי משה חובב עליו השלום. חיים יבין, דן קנר, מי שאתם רוצים, כל מי שלמד אצל משה חובב, כשהוא קורא שירה או בכלל מופיע בפני קהל, אוטומטית יוצא לו גבירותיי ורבותיי. מה זה הרבותיי הזה? מה זה הגבירותיי? אפשר להגיד גבירותיי ורבותיי, אבל זה חינוך של שנים. הוקדש סרט בדוק אביב האחרון של קולנוענית בשם נורית אביב לרייש, לתולדות הרייש והרייש, והיא חוקרת את הגוונים האלה בין הרייש לרייש. יש הרבה עבודות אקדמיות. מה שלום נורית אביב, הצלמת הישראלית? היא צלמת? היא צלמת, בטח, היא נורית אביב, הייתה הצלמת הישראלית, הצלמת.
כי היא תמצא מוציאה... סרטים, איזה סרטים זאתי? היא צילמה את הסרט עם מיכל בת אדם. בין השאר. נורית, צילמה את הסרט עם מיכל בת אדם. לאחרונה? סרט... אני קולנוען בעברי, אני יכול להגיד לך שנורית אביב נרשמה בצלמת הראשונה או בקולנוע הישראלי. בואו נסיים עם הלצה על רופאה. Wollte der Patient von der Ärztin noch wissen, ist meine Erkrankung eigentlich lebensgefährlich? Fragt der Patient. Sagt die Ärztin, aber nein. Sonst hätten Sie doch schon längst meine Rechnung bekommen. טוב, אריה, יפה. אוקיי. הבנתי. חברות וחברים. תודה רבה. נעמתם כרגיל. אני שמח שעשינו קודם כל הרבה תודות לאריה על היוזמה בנוגע לאריה רוקח, שהיה באמת כן, יפה מאוד מאוד, ראוי, מה שנקרא ראוי. יפהפה ומכובד ביותר, כל הכבוד אריה, שוב, כרגיל, יוזמה ברוכה. אני מאחל לכם חג שמח ושקט, חברות וחברים, באמת מגיע לנו. הלוואי, הלוואי. ושיהיה לנו רק שקט ושלווה. גם הערבים חושבים שמגיע לנו, וכבר התחילו להכין לנו חגיגה. אין דבר, הערבים עוד יגיע יומם. הכינו חוט ומחט, ועוד יבוא היום, ונתבור להם. מישהו פעם חשב למה לכרטיס שמשלמים בו, קוראים לזה כרטיס אשראי? שאתה משלם את האשראי. זה חזק מאוד. יופי. אחרי שאתה מקבל את מה לשלם, אתה אומר אשראי. אשראי. אריה, אתה צריך להכניס את זה לשיבת הבדיחות היותר טובות. hat ein Schrei gegeben. חברות וחברים, חג שמח, באמת. צחקת אותי עכשיו, באמת. גיטו יום טף. אריה, דרש ממנואל אלפרין. חג שמח. אריה, דרש ממנואל אלפרין. חג שמח. הסרט שלך מדליק ביותר, הקטע יפהפה. רציתי רק להגיד לך, בנוגע ליאיר זקס, הפך למנצח לאומי, אין דבר. עזוב את זה, למה אתה סופק כפיך? אנחנו עוד נראה את זה, אל תדאג, אל תדאג. אומרים לי שסרט שלם של כל הפרק נמצא בהכנה, לכל אחד מ10 המנצחים. אם אתם לא ראיתם את יאיר זקס מנצח על התזמורת, אתם לא ראיתם דבר בחייכם. אנחנו עוד נדבר על זה. חג שבועות שמח לכולם. ביי ביי. ביי, תודה רבה. תודה רבה לכולם.